אם אתם מזדהים עם המסר של פיוס ואי לוחמה, אך לא רואים את עצמכם יוצאים לזעוק ולהפגין, תוכלו להשתלב בפעילויות מסוג אחר. פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני מקיים מזה כשבועיים פעילות ברחבת הסינמטק בתל אביב, <אח> תחת הכותרת "כיכר השלום". <אח> בכל ערב מתייצבים חברי הפורום <אח> באוהל הדיאלוג, <אח> מספרים <אח> את סיפורם <אח> ומקיימים דיאלוג <אח> עם הציבור. ביום רביעי יתקיים כדי ערב כדי בסימן כדי נשים, כדי בו כדי. יושם דגש על ההשפעה הייחודית שיש למצבי מלחמה על נשים, וכן על תפקידן המיוחד בתהליכי יישוב סכסוכים. בירושלים, קהילת יד ביד, הדוגלת בחינוך דו-לאומי ודו-לשוני, מקיימת צעדות משותפות של יהודים וערבים בשעות הערב בפארק המסילה. אין מדובר בהפגנה, אלא בצעדת משפחות יהודיות וערביות במרחב הציבורי. כדי לבטא אמירה של שותפות במיוחד בימים אלו.